זה מה שעזר לי להפחית את הקמטים. להשתמש במיליון מוצרי טיפוח לא יפתרו את הבעיה האמיתית. אז הנה אני, מרגישה צעירה ב10 שנים בזכות המלצה שקיבלתי מרופאת עור. האמת שבחיים לא הייתי מאמינה שזה מה שיעשה לי את השינוי. אבל זה פשוט עובד. ידעת שעל הציפית הכותנה שלך יש כמעט אותה כמות בקטריה שיש על אסלת השירותים? עם ציפית כותנה, אור הפנים שלך יוצא חיכוך כל הלילה, מה שגורם לאקנה, פיצונים וקמטים. רופאת העור שלי המליצה לי להחליף לציפית עשויה מ100% משי, והייתי חייבת לנסות את הציפית של נומי. לא רק שאני ישנה יותר טוב, אני נרדמת יותר מהר ומתעוררת עם תחושה רעננה. הציפית רכה ונעימה בטירוף, והיא נשארת קרה למשך כל הלילה. מה זה הולך להציל אותי בקיץ. השיער מסודר ואין שוונצים. החלק הכי טוב, אני באמת רואה שהפנים שלי נראות יותר חלקות עם מראה יותר צעיר. וברור שפינקתי את עצמי ולקחתי את המסכה של נומי. התחלה הייתי סקפטית, אבל כשראיתי שיש להם 60 לילות ניסיון, נתתי לזה צ'אנס. ואני כל כך שמחה שעשיתי את השינוי.